שלום לכם, היום נדבר על התגובה הישראלית לרצח ששת החטופים במנהרה ברפיח שנרצחו על ידי חמאס. גורמי הביטחון בישראל משוכנעים כי יחיא סינואר הוא זה שהורה לפעילי הזרוע הצבאית של החמאס לרצוח את ששת החטופים הישראלים במנהרה ברפיח לפני כמה ימים. גורמים מדיניים בכירים בירושלים אומרים כי ישראל נחושה לנקום בחמאס על הרצח הנפשע הזה ולגבות ממנו מחיר גבוה. במהלך ישיבת הממשלה אמר ראש הממשלה בנימין נתניהו כי ישראל תגיב בחוזקה על רצח החטופים. ראש הממשלה דרש מראשי מערכת הביטחון להגיש לו בדחיפות הצעות אופרטיביות כיצד להגיב על הרצח של ששת החטופים. הדרג המדיני בוחן כעת את ההצעות השונות והתגובה תצא לדרך בעיתוי שמתאים מבחינתה של ישראל. לא ברור עדיין כיצד תגיב ישראל, אך אחת האפשרויות הסבירות היא כי היא תגיב נגד מטרות של ארגון חמאס בחול. חמאס ממשיך להטריס נגד ישראל, ודובר הזרוע הצבאית של החמאס המכונה אבו עוביידה הודה כי ארגונו רצח את ששת החטופים כדי למנוע מישראל את ההישג של שחרורם בחיים. גורמים ביטחוניים בישראל אומרים כי יש חשיבות רבה לתגובה חזקה של ישראל על הרצח כדי להרתיע את חמאס ממעשי רצח נוספים של חטופים אחרים שהוא מחזיק בשבי. שרים בממשלה דורשים מראש הממשלה נתניהו לתפוס שטחים בצפון רצועת עזה לתמיד כחלק מהתגובה הישראלית לרצח. ארגון חמאס התאושש במהירות מחיסולו של מנהיג הארגון אסמאעיל הנייה בטהרן, אבל יש עדיין יעדים רבים של הנהגת חמאס בחול שהמוסד הישראלי יכול להגיע אליהם ולפגוע בהם, וגם יש יעדים של הג'יהאד האסלאמי בחול שידה ארוכה של ישראל יכולה להגיע אליהם. הג'יהאד האסלאמי הוא שותף מלא של החמאס, עובד באופן צמוד לחמאס בפעילות הטרור שלו נגד ישראל, ואף לקח אחריות משותפת עם החמאס לפיגוע בתל אביב ב-19 באוגוסט, שלא לדבר על כך שגם הוא השתתף בטבח ב-7 באוקטובר ביישובי עוטף עזה. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.